אם הייתה יוצאת בת קול מהשמיים ואומרת לנו לפני חצי שנה שבקרוב מאוד יקומו מספר אנשים פשוטים אוהבי השם, יתאגדו ויקימו בית מדרש על שם צדיק האמת רבנו רבי נחמן מברסלב בקריית ביאליק, כנראה שגם לה היה קשה לנו להאמין. בהחלטה שהתבשלה לה לפני מספר חודשים ובסייעתא דשמיא העצומה, הוחלט להקים בקריית ביאליק בסוף שנת תשפ"ג בית מדרש על שם הצדיק רבי נחמן. בהשגחה מכוונת שלא ניתן להסביר בדרכי הטבע, התחברו מספר יהודים בעלי תשובה בקריית ביאליק לחסידות של ברסלב, לאחר שהחלו ללמוד את תורתו המתוקה של רבי נחמן. בכל פעם כשצללו יותר ויותר לתורת החסידות המופלאה הזו, הבינו שזו הדרך היחידה להגיע לידי תיקון הנשמה שלהם, ושיבור המידות והתאוות הרעות. לאחר שכל אחד מהם עבר כברת דרך בדרכי התשובה, שמע שיעורי מוסר, למד ועיין, כיתת רגליו בין בתי מדרשות שונים, ניסה להתחקות אחר חכמים וחיפש סיפוק ותשובה אמיתית לנשמתו. אחר אין סוף עצות לא מבוססות, הרגישו החברים שהם קרובים מאי פעם להגיע ליעד. היעד של צדיק האמת רבנו רבי נחמן, נשמת משה רבנו, אשר אמר לפני 214 שנה את המילים הבלתי נשכחות בכל ההיסטוריה, כי האש שלי תוקד עד ביאת משיח. רבנו טען שמאז שירדה מציאות חדשה לעולם בדור שלנו, כל אחד ואחד נצרך לצדיק האמת, על מנת להגיע לידי תכליתו וייעודו האמיתי בזה העולם. מה שהיה בתקופת האריז"ל כעצה כללית לתיקון פגמי האדם, כמו תעניות וסיגופים, כבר לא שייך לדור החלוש והמפונק שלנו. והיום יש עצות שצדיק האמת מאיר לאדם הן בפרט והן בכלל, אשר מובטח לו שאם יקיימם, יצליח לעלות על דרך המלך, להגיע לידי תיקון נשמתו, ויקבל סיפוק אמיתי לעבודת הבורא. אותה קבוצה של יהודים החלו לקיים את העצות, התחברו להבטחות הצדיק, וראו שההצלחות לא איחרו לבוא. ואז הגיע הרגע בו הבינו כי לא מספיק שהם זכו להכיר את עצותיו של צדיק האמת ולשמוח בהם, אלא בער בקרבם להפיץ את אורו של הצדיק ולזכות יהודים נוספים. ולא כעוד ספר מוסר של צדיק שחי לפני 250 שנה, אלא כהתחברות ממשית, התחברות לעצות ולדרכו המעוררת השראה של רבי נחמן, עצות המעוררות רגע אצל האדם שמחה של ממש, התחדשות וחיות בעבודת השם, ומולידות מדי יום געגועים חדשים לאבא שבשמיים. לאחר שהרגישו שהעצות פועלות, הרגשת החיבור לצדיק מרוממת את נפשם, וחשוב שכל יהודי ידע את זה ויזכה גם. התאגדו החברים מדי יום לשיחות בעניין פתיחת מקום על שם הצדיק. מקום בו תופץ תורתו ועצותיו, מקום שייתן הרבה סיבות טובות ועצות מעשיות לאנשים שקשה דרכם בעולם הזה, לקום על הרגליים ממש כבריאה חדשה. ההחלטה התגבשה, המיקום נמצא, פותחים בית רבנו בקריית ביאליק. ימים כלילות עבדו החברים במו ידם כדי לשפץ את המקום, לשבור ולבנות, לסדר ולחדש, כדי שיהיה ראוי להיות כבית חדש ונעים לצדיק האמת. במהלך הקמת הבית של הצדיק החלה להיראות סייעתא דשמיא עצומה ורצון אלוקי להקים את המקום. עשרות אנשים נרתמו למהלך, כל אחד מנדבת ליבו, ותרמו בעין יפה, החל מכספים, מוצרים, בעלי מקצוע שונים שמסרו את נפשם לטובת המקום, והכל לכבודו יתברך ללא שום תמורה. ברוך השם, היום כבר החלה פעילות במקום, ומתקיימות בו תפילות מדי יום וגם בשבתות. נמסרים שיעורי תורה בענייני מוסר, גמרא והלכה. מתקיימות שיחות חברים מדי ערב, ושיעורים שמוקלטים ונשלחים לאלפי אנשים במדיות השונות, שמתחזקים בתורות השונות של רבי נחמן. בנוסף, מדי שבוע מתקיימים ערבי ניגונים שפותחים את הלב והנשמה. ערבי חיזוק לנשים, מכירת ספרי הצדיק, קירוב אנשים רחוקים מהיהדות, אשר יושבים עמם ומלמדים אותם בנחת, איך לומדים, איך מקיימים,
ואיך זוכים גם לקבל מזה סיפוק גדול לנשמה. חלק מהגרעין הקשה ומקימי המקום הינם אנשי רוח אשר הקריבו את נפשם לטובת עם ישראל וחיזוק הרבים, ועברו מניעות רבות בדרך להציף את האמת אשר תהיה נהדרת בימות המשיח, כדברי חז"ל. מה שגרם לי לחזור לדרך של רבנו, הייתי את רבנו בתחילת דרכי, 14 שנה אחרי זה הפסקה. הלכתי לעולם הישיבות, ששם לא הלכו בדרך החסידות, והיה לי איזו שאלה. אחרי 14 שנה שאני לומד תורה, אני רואה שפתאום אני מנסה להתחיל לעבוד על המידות. ואני רואה שכל 14 שנה האלה לא היה שום שינוי במידות. שום שינוי כמעט. בפרט היה מידה אחת שהיה לי מאוד קשה, שזה מידת הכעס. כל אחד במקומות שלו אצלי זה בא לידי ביטוי בבית עם הילדים והאישה. ואמרתי לעצמי, איך עברת 14 שנה אני לומד תורה, ואני רואה שלא משתפר לי מידות, התורה אמורה לשפר לי את המידות. אז הלכתי, שאלתי כל מיני אנשים בתוך עולם התורה, הגעתי לגדולים, לגדול שבגדולים שמתעסק עם העניין הזה, והוא פשוט מכל המידע שאמרתי לו, מכל ההיקף של הדברים שאמרתי לו, הוא אמר לי, כנראה שאתה צריך לסבול עם זה. באת לפה בשביל זה, כנראה לסבול את זה, ואני התחיל להתעורר לי פה איזה משהו. אמרתי, זה לא יכול להיות, הקדוש ברוך הוא הביא אותי לפה עם איזו מידה מסוימת, ואין דרך לעבוד עליה. ואז התחלתי לחפש, ובעצם זה מה שגרם לי לחזור לדרך הזאת של רבנו. למה? כי ישר הלכתי, ועשיתי מה שעשיתי ביום הראשון שחזרתי בתשובה, הלכתי וצעקתי לשם. אמרתי, השם יתברך, זה אחד מגדולי הדור, אומר לי שאין סיכוי לשפר מידה, אז למה באתי לי פה? מה, ללמוד תורה, להיות אדם עם חוכמות על הלב? חוכמות על הראש, אני רוצה לשפר את המידות, אני רוצה לתקן את הלב שלי, את המידות, להיות קרוב אליך. התחלתי לבכות לשם בהתבודדות, ואמרתי, לא יכול להיות שזה הדבר, שזה ככה אני צריך לתקן, לעבוד על המידות שלי. ואז, חסדי השם, חבר יביא לי איזה ספר שקשור לרבי נחמן, שהייתי איתו בתחילת דרכי נמצאים, ורשום שם, הוא הביא מכתב מרבי נתן, בעלים לתרופה, הוא אמר שם משפט כזה שגרם לי להישאב עוד פעם למערכת הזאת של רבנו, הוא אומר לרבנו שם, בעלים לתרופה, אני יודע ומאמין באמת, שאדוננו מורנו ורבנו, רבי נחמן מדובר, יודע את כל התיקונים וכל הקלקולים של כל אחד ואחד, מיום בריאת אדם על הארץ ועד סוף כל הדורות, גם עליי. כשראיתי שיש פה מישהו שיודע את התיקון שלי וגם את הקלקול שלי, אמרתי עכשיו אני הולך אליו. רגע שהלכתי אליו, התחלתי לעבוד, מה שרבנו, את כל העצות שהוא נותן, זה התבודדות, ואת כל הנקודות האלה של שיחת חברים וכו', התחלתי לעבוד על זה, תוך חודשיים ראיתי שיש שיפור עצום, מאז אני עם רבנו, ואז התחלנו קצת לשבת וגם לצאת שיעורים, הצטרף עוד בחור ועוד בחור ועוד בחור, ראיתי שהדיבורים האלה גם העולם צריך אותם, והנה ברוך השם אנחנו פה במקום הזה. אתה יודע, אחד הדברים שאנשים שומעים את המילה ברסלב, הם חושבים שברסלב זה אנשים שקופצים על מכוניות, או במקרה הגרוע יותר הולכים איזה בוקסה על הכתף. זה מה שהם זוכרים, זה מה שרואים. האמת, גם אני חשבתי ככה. וכשנקלעתי בעצם לתוך התורה הכל כך מעצימה הזאת, הכל כך מחיה הזאת, פתאום התחלתי להבין שמה שאנשים חושבים שהם יודעים, זה לא באמת מה שקורה שם. אחד הדברים שהקסימו אותי הכי הרבה בחסידות הזאת, זה נאה דורש, נאה מקיים. כשאני ראיתי פעם ראשונה חסיד ברסלב, שמה שהוא דורש ומה שהוא אומר, זה מה שהוא מקיים. אותו נאה דורש, נאה מקיים, אמרתי, כנראה שפה נמצאת האמת המזוכחת. כנראה שפה נמצא משהו שעד עכשיו, 8-9 שנים שהייתי במהלך של תשובה, לא ראיתי. סיפרו לי סיפורים, דיברו דיבורים גדולים, הרבה מוסר, הרבה תוכחות, בלי כלים. במהלך התקופה הלא כל כך ארוכה הזאת, שישבנו, עשינו קצת שיחות חברים בין לבין, והקלטנו, ואנשים שמעו את השיחות האלה, ואתה רואה חיבור ממשי של אנשים לתורה הזאת. איך יכול להיות שלא כולם יודעים? זה כמו בן אדם שפתאום קיבל את הקוד להצלחה ולשמחה בחיים, והוא רוצה לחלק את זה לכולם. והוא צועק ואף אחד לא שומע אותו. הוא רוצה לצעוק את זה לכל העולם. חבר'ה, יש פה אמת. יש פה משהו שמחבר את האדם לבוראו בווליום הכי גבוה שיכול להיות. יש פה משהו שנותן לאדם שמחה תמידית וסיפוק, וגם כשהוא נופל, יש לו את המקום להתחדש ולקום. לא כעוד דברי חז"ל. תמיד, אתה יודע, היינו רגילים ככה לגייס את כל החז"לים למיניהם, והכל נשמע נורא מפוצץ, עם כותרות גדולות. אבל איפה זה קורה בשטח? תראה לי איך אני באמת מצליח להתאמץ ולהגיע למצב כזה, שכשאני נופל, או כשיש לי איזה חלישות הדעת, או כשמשהו לא מסתדר לי בבית, אני לא מקבל מזה חלישות הדעת. אני מקבל כלים איך לראות את הצדיק, איך לראות את העצות שלו בתוך המהלך, ומשם לקום.
וזה לא היה לי לפני. כשאני ראיתי שזה באמת עובד וזה באמת קורה, אנחנו קיבלנו החלטה ואמרנו, אנחנו באמת רוצים לצעוק את זה בכל הכוח, שכולם יקבלו את העצות האלה, שכולם ידעו את זה, לא רק בירושלים בשול, ולא רק בבני ברק, ולא רק במקומות, אלא גם פה בקריית ביאליק, וזה קרה. כעת, על מנת להמשיך ולקדם את כל פעילויות המקום באופן שוטף, ולאחר חוק הגיוס שמונע לקבל תקציב לימוד ממשרד הדתות, אנו מנויים לפתוח כולל אברכים אשר ירביצו תורה ויוכלו לקרב וללמד אחרים. המון תלמידים חכמים, חסידים, יראי שמיים, שרוצים מאוד להיכנס ללמוד בכולל ולהתקרב לאביהם שבשמיים. לא יכולים, כי אין באפשרותם לקבל משכורות על מנת לכלכל את ביתם ולו בצרכים הבסיסיים. בנוסף, גם נשות הקהילה מאוד רוצות להגיע לתפילות ונצטרך לבנות עבורם עזרת נשים. עבור כל אלו ועוד תשלומים שוטפים להחזקת המקום צריך תקציבים לא מבוטלים. הצטרפו אלינו לעסקת יששכר וזבולון ובואו לקחת חלק בהחזקת המקום הקדוש אשר יפיץ תורה ברבים ואת אור הצדיק בפרט, אשר יקרב נשמות ישראל לאביהם שבשמיים. במיוחד בימים אלו, שעם ישראל נמצא בתקופה מטלטלת, קשה ולא יציבה, עץ חיים היא למחזיקים בה. כי בשעת פטירתו של האדם אין מלווין לו לא כסף ולא זהב, ולא אבנים טובות ומרגליות, אלא תורה ומעשים טובים בלבד.